קיבוץ לוטן ממוקם 55 קילומטר צפונית לאילת בערבה הדרומית. לוטן משתייך לתנועה הקיבוצית המאוחדת, התנועה ליהדות מתקדמת, וחבר ברשת ג'ן, הרשת העולמית לכפרים אקולוגיים. הקיבוץ זכה בפרס הכפר האקולוגי המצטיין של הרשת על תרומתו החינוכית והחברתית. אנו מופיעים במדריך הלונלי פלנט כיעד מועדף לביקור בישראל. הקיבוץ הוקם בשנת 1983 על ידי בוגרי התנועה הרפורמית מהארץ והתפוצות. Well, the reason I came here in 1982 to Kibbutz Lotan, being one of the founders here, was the idea of creating a community that's based on progressive Judaism that emphasizes equality and physical work on the land. כיום אנו קהילה המונה 150 אנשים אשר חיים יחד חיים שיתופיים. What I love about Lotan is that it's a small community, and it's small enough that we can really listen to each other. If someone wants to try something new, to open a new work branch, to start a new project, they can usually do it. מרכז התיירות האקולוגית בקיבוץ לוטן משמש למחקר, פיתוח, חינוך והסברה למעלה מ-10 שנים. אנו מבין המובילים בארץ בנושא מחזור ושימוש חוזר. הקמנו מערכת אגן ירוק למחזור מים. המים המטופלים משמשים אותנו להשקיית העצים בפארק האקולוגי ובשמורת הציפורים המתפתחת. אנו חשים אחריות קולקטיבית לפיתוח משאבי הטבע המדבריים ושמירה על החי והצומח בסביבתנו. תיירות אקולוגית קיבוץ לוטן מאחדת בתוכה שלושה מרכזים. המרכז לאקולוגיה יצירתית הינו מרכז סביבתי חינוכי, המציע סיורים, קורסים וסדנאות בנושא בנייה אקולוגית, גינון אורגני ואנרגיה חלופית ליחידים וקבוצות בכל הגילאים. Basically, we're teaching them how to make mud brick. Oh, gorgeous! Look at that! I'm having fun, and no, I haven't done anything like this before. And it's a chocolate cake. תוכנית ההתמחות הירוקה הינה קורס ארוך טווח, אשר מלמד מבוגרים וסטודנטים נושאים שונים של סגנון חיים בר קיימא ואקולוגיה מעשית, עיצוב אקולוגי, תכנון פרמקלצ'ר, טכניקות של בנייה אקולוגית, חקלאות אורגנית, טכנולוגיה ירוקה ואנרגיה חלופית. In the program we spend some time learning theory. Most of the time though is actual hands-on work. So this is the Bustan neighborhood. It's an educational ecological neighborhood that basically puts to practice everything they teach in the Green Apprenticeship course. The Bustan neighborhood is made out of geodesic domes made out of round steel metal poles, which is very easy to get hold of. On top of those we have the straw bales, which is super insulation. We cover everything up with mud on the inside and on the outside. And we're hoping this is going to be a prototype, a real living model of future housing for this area and also all over the world. I loved visiting these domes. I was surprised at how cool they are. Just natural feeling. You don't feel like you're violating the earth by staying in one of them. Every building looks different. They're all built from the same stuff. It's all earth plasters. But because people are different, the buildings look different themselves. If you're really using your hands and your heart and whatever inspirations you have inside, it always comes out beautiful. It's all happening in this community that's really striving to reach a sustainable lifestyle. And so the whole community becomes the classroom. ה-GA נתן לי את המקום שבו באמת ניתן לעשות כל דבר ולהיות מספיק בטוח בעצמך. לעשות כל מה שעולה על רוחך בחיים, שהכל אפשרי לחלוטין. אני לוקחת איתי שאני לא צריכה ללכת רחוק כדי ליצור לי עולם אקולוגי במקום שבו אני חיה, באמת מהדברים שיש לי בנמצא מסביבי. מרכז הוואצו לאמנות המגע במים שייך גם הוא לענף התיירות האקולוגית. המרכז מוכר כאחד המובילים בארץ ללימוד שיטת הוואצו. במקום נערכים קורסים וסדנאות ללימוד השיטה, וכן טיפולים מפנקים וערבי ספא. וואצו בשבילי זאת מתנה של אהבה שאני קיבלתי ומעביר הלאה גם למטופלים שלי וגם לתלמידים שבאים לכאן לעשות קורסים.
וואטסו זו שיטה שבה המטופל צף במים, חסר משקל, אנשים מגדירים את זה כמו לעוף, כמו לרקוד, כמו לחזור אל הרחם או אל הילדות. במרכז הצפרות וטיולי הטבע מתקיימות הדרכות אל המדבר הקסום על ידי מדריך טיולים מוסמך. המציע פרספקטיבה חדשה על היופי המיסטי של המדבר הדרומי בישראל, עם מגוון טיולים הנבנים באופן פרטני ואישי. קיבוץ לוטן מהווה תחנה חשובה להתרעננות עבור הציפורים הנודדות. למעלה מ-500 מיליון ציפורים עוברות בכל שנה בדרכן חזרה לאסיה ואירופה. קיבוץ לוטן בנה שמורת טבע למען הציפורים, מקום בו הן יכולות לנוח בביטחון, לאכול ולשתות, ואפשרות נוחה וגישה לצפייה לצפרים וחוקרי טבע מכל העולם. For birds flying from Africa to Europe and Asia, this is the only land bridge between the three continents. Our purpose is to provide information and guiding for birders who come to the southern part of Israel. It is one of the integral parts of our ecotourism on Kibbutz Lotan. חברי קיבוץ לוטן התחייבו לעבוד ביחד עבור החזון המשותף של הבטחת איכות סביבה ואיכות חיים. הדבר החשוב שאפשר ללמוד בקיבוץ לוטן זה להיות חלק מהמשפחות המקסימות שמהם אפשר ללמוד כל כך הרבה על לחיות באופן החיובי ביותר ולהעניק לעצמנו את מלוא תשומת לב ואהבה. I notice how my kids are connected with a lot of other members here, people who aren't part of their immediate family, and we really have that ability as a small kibbutz to offer support one to another and to be really intertwined in each other's lives. After 24 years in London, it's really great to have the quiet, to have the stunning scenery, and to have the sense of community. One feels that this place is a model for the future, and you can see the imagination at work. בלוטן אנחנו מאמינים שגם קהילה קטנה יכולה לגרום לשינוי, להשפיע על הסביבה הטבעית והאנושית שלנו. כל אחד ואחת מאיתנו יכולים להיות חלק מהשינוי הזה, וכל מי שמגיע לפה יכול לקחת כלי אחד קטן לחזור הביתה ולהתחיל את השינוי.